חג הפורים קרב ובא, ואנחנו שמחים לקראת החג הזה עד למאוד, כמו שמוכח מהגמרא בדף כ"ט עמוד א' מסכת תענית. אמר רב שמואל בר שילת, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, מי שנכנס אב ממעטין בשמחה. שאלות ותשובות חתם סופר סימן קופסא, הוא נשאל למה מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, אתה לא מוצא את זה בשולחן ערוך. מי שנכנס אב ממעטין, זה שולחן ערוך מפורש בהלכות תשע באב. ושנכנס אדר מרבים, זה לא כתוב בשולחן ערוך. ממה היא נפשך? אם תחילת המאמר נכון, גם סוף המאמר נכון, תביא גם אותו. ואם תחילת המאמר לא נכון, למה אתה מביא לי את סוף המאמר? אז למה נכנס אב ממעטים זה כן שולחן ערוך, נכנס אדר מרבים זה לא שולחן ערוך. אני לא חושב שמרן חשוד להיות ליטביש, שהם מאוד מאוד רציניים. לא חושב. כנראה שצריך, ושם החתם סופר כותב כמה תשובות, כדאי לכם לפתוח ולראות את זה שם. מאוד מרתק, אני חושב, כל אחד והשמחה שלו. יש אחד משמח אותו לאכול, יש אחד משמח אותו לרקוד, יש אחד משמח אותו ללמוד. אז משנכנס אדר מרבים, אופני הביטוי הבאות השמחה משתנות מאחד לשני, מאיש לרעהו, לכן קשה לכתוב את זה בשולחן ערוך, שהוא נחלת הכלל. ושנכנס אב ממעטים, כולם יודעים איך ממעטים. ממעטים בבניין של שמחה, אין חתונה, לא שומעים מוזיקה, לא יוצאים טיולים, ההלכות הן ברורות, כולם חייבים בהם באותה מידה. אבל מי שנכנס אדר מרבים, מה שמשמח אותי לא משמח אותך, מה משמח אותך לא משמח אותו. ולכן קשה לתת הגדרות ברורות איך שמחים. הבאות השמחה משתנות, אומרת הגמרא ברכות נ"ח, כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונים, ולכן כל אחד ואחד יש לו דעה אחרת בעניין הזה של השמחה. אחד ביטויי שמחה המובהקים ביותר שאנחנו מוצאים בפורים זה עניין התחפושות, רבותיי. עניין התחפושות. ובאמת זה מעניין מאוד הסוגיה, למה מתחפשים בכלל בפורים? מה היה שם? מה קרה? למה צריך להתחפש? שאלות ותשובות מהרים מינץ. הגאון רבי יהודה הלוי מינץ, הוא חי לפני כ-500 שנה, בתקופת רבי יוסף קולון, רבי עובדיה מברטנורה, רבי אליהו מזרחי, המפרש המפורסם על התורה. והוא כיהן כרב העיר פדובה באיטליה, ויש ציינו את התשובה הזאת בסימן י"ז, ויש ציינו תשובה שהוא כתב על התחפושות סימן ט"ז. אני בלי לפתוח סימן י"ז, בלי לפתוח את השו"ת בכלל, אני יודע שהם כתבו טעויות. זה לא יכול להיות בעולם סימן י"ז וסימן ט"ז. למה? כי השו"ת שלו זה עד סימן ט"ו. אז איך יצא להם סימן ט"ז י"ז? הרבה פעמים אם אתה לא פותח את המקורות, זה מעתיק מזה וזה מעתיק מזה, ובסוף יצא טלפון שבור. תמיד תפתחו מקורות. כתב סימן, פתחו, תראו בפנים, תפרו את עצמכם, תעמלו, אל תקנו מה שמוכרים לכם. תפתחו, תסתכלו בפנים, ככה אותיות מחכימות. בכל מקרה, בסימן ט"ו כותב מהרי מינץ, הטעם הזה הוא כותב שמה, דן באנשים ונשים מחליפים ביניהם בפורים בגדים ומסכתות. אין הכוונה מסכתות של הגמרא, הכוונה מסכות. זה בא עם המסכה של ושתי, הוא בא עם המסכה של אחשוורוש, ונשים מתחפשות לגברים, וגברים מתחפשים לנשים. ככה הנידון שם, והוא כותב, אין בזה איסור. אין בזה איסור. אתה רוצה להתחפש לאישה, מותר לך להתחפש לאישה. אישה רוצה להתחפש לאיש, מותר לה להתחפש לאיש. אנחנו רואים את זה הרי בפוליטיקה. הוא מתחפש לאישה, היא מתחפש לאיש. הם כולם ערבוביה אחת גדולה. איך אמר לי איזה אחד, הלכתי אתמול להצביע. הוא אומר לי, הלכתי להצביע. תש"פ, איזה שנה אנחנו? תש"פ, תצביע 3 פעמים. למה כבר זה הפעם השלישית? אז הוא הלך, אמרתי לו, ואולי תצביע 60 פעמים, מי יודע אם אלה יצליחו להקים ממשלה. בכל מקרה, הוא אומר, ראיתי שם תור, אמרתי, איך אני עכשיו, יושב ובטל את עצמי מלימוד, עכשיו תור כזה ארוך, מה עשה? הוא אומר, הוצאתי את הפלאפון, התחלתי לדבר לעצמי, אחי, מה קורה? איך היה בסין? היה סבבה. הוא אומר, כולם התפזרו. יפה מאוד. אז יצא מכאן שסוף סוף בגדים, נשים מחליפים בגדים לאנשים ונשים לגברים. האם יש בזה איזה עניין של איסור? כותב הרב מינץ, אין איסור, לפני 500 שנה הפסק הזה, והוא אומר, אם היה נדנוד עבירה וכל שכן איסור שלא ילבש, איך הנהיגו את זה ליד רבנים גדולים ושתקו?
וזה סברה, זה סברה. למה הרבנים שותקים? היו רבנים שפלוני שם סמלה, ואלמוני צם המכנסיים, והיו מולם בפורים, ואם היה איזה נדנוד עבירה, או איסור שלא ילבש, אפילו אישה, אם יש לה איסור, לא יהיה כלי גבר על אישה, כמו אצל יעל, ידע אלא יתת תשלחנה, אומרת הגמרא כ"ג עמוד ב' במסכת נזיר, לא רצתה לקחת סכין כדי שלא יהיה עליה, לא יהיה כלי גבר על אישה. לכן זה חמור מאוד, חיילות שיש להם אקדחים, רובים, כל מיני כאלה, יש בזה שאלה גדולה בהלכה, שאלה גדולה בהלכה. טוב, גם אם היא חיילת, מי יתיר לה לשים על עצמה רובה או אקדח? הרי ככה הגמרא אומרת, גם שוטרות, כל הסוגיות האלה, זה שאלה בהלכה. לא ניכנס לסוגיה, אבל יש מקום לדון. יעל, הצדקת, לא רצתה לקחת סכין להרוג את סיסרא. היה סיסרא הנחש הזה, והיה גם יבין, לא חיים. יבין אחר. היה יבין אחר שהוא היבין הזה היה רשע, רצה להרוג בישראל, הוא וסיסרא, ונכנסה יעל, שיגלה ופיתתה אותו לדבר עבירה, ידע אלא יתה תשלחנה, תלק, תקעה בו, אחרי 7 פעמים שהיה איתה נפל שחף שדוד, תקעה בו את היתד וצנח ומת. מעניין שמרן החידה כותב חידוש בזה, דבש לפי מערכה א' עוד תתוו, חלילה שהיא הייתה איתו, שדן הזדמנה לה והייתה איתו, כמו אצל אסתר. כי אצל אסתר זה זוהר מפורש, דף רשעין וו, זוהר פרשת כי תצא, שהזוהר כותב ששדן הזדמנה לה. כך כותב גם כן רבנו אריש, עץ חיים, שער ממתת פרק וו, שדן הזדמנה לאסתר. והזוהר שם כותב, יוסף הצדיק, גם הוא שלח שד לאשת פוטיפר. וככה מובא גם בספר טעמי המנהגים, עמוד שין פי ב'. כל מקום, אתה רואה מכאן שאם היה איסור, אם היה איזה צל של איסור להתלבש כמו אישה, למה הנהיגו את זה לעד גדולי ישראל ולא פוצה פה ומצפצף? הרי הגדולים, אם הם רואים דבר, חייבים למחות. יש גמרא מפורשת שלמה על זה, מסכת שבת דף נ"א, עמוד א' למטה, עמוד ב' כל העמוד שם. מדברת הגמרא שאדם שרואה ולא מוחה נתפס על אנשי ביתו, נתפס על אנשי עירו, נתפס על כל העולם כולו. אתם לידכם, גברים מתלבשים כמו נשים? שאלה גם אם שמו ריסים וליפסטיק וכל מיני כאלה דברים, יש כאלה כל השנה עושים את זה. לעד הים, שמה, אתם יודעים באיזה עיר, לעד הים, שתי אותיות. מתחיל בטף. אז עכשיו תל אביב. יופי משה, יפה מאוד. אתה יודע, ברוך השם, דברים האלה אתה יודע טוב מאוד. אז עכשיו יש כאלה אנשים הולכים, אבל השאלה בפורים אם זה מותר, כותב מערימין, שים היה איסור, היו אומרים לנו החכמים, לא אמרו, לא פצו פה, כל שכן באיסור דאורייתא שלא ילבש, לא יקל גבר על אישה, לא ילבש גבר סמלת אישה, איפה הגדולים? רוקדים לפניכם נשים וגברים, כמובן מחיצה, לא רקדו ביחד, אם היו רוקדים ביחד, בוודאי שהיו מוחים, אין על זה שום ספק. שוט מרכבות ארגמן, חלק בית אבן העזר, סימן למדלת, כתבתי תשובה, האם אפשר לעשות אירועים שהריקודים בהפרדה והישיבה במעורב? אמר לי אחד, אני לא יפריד משפחות. אני רוצה שהם ישבו ביחד המשפחות. אמרתי לו, אתה לא תפריד משפחות, אז תושיב אותם גברים לבד, נשים לבד. ומה בשעת הנינות, אומרת הגמרא, סוכה נון בית עמוד א', וספדה הארץ, משפחות משפחות לבד, משפחת בית דוד לבד, ונשיהם לבד. ומה לעתיד לבוא, שעתיד הקדוש ברוך הוא להרוג את יצר הרע, כמו שמוכח שמה מהגמרא, וגם בזוהר תולדות כופלה מתחת, עתיד הקדוש ברוך הוא לשחוט את יצר הרע, ואומרת התורה גברים לבד, נשים לבד. אז היום שיצר הרע חי ובועד ונושם, ועכשיו בדור הזה הוא עוד יותר מקבל כוח שלו לפני שהוא עומד למות, ליפול. כותב תוספות יום טוב, לפני שבן אדם מת, הוא גוסס, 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 פתאום כמה רגעים לפני שמת מקבל כוח, תוסף רוחם, תוסף רוחם, ואז הוא מדבר כמו אדם חזק, כמו אדם בריא, בעל כוח, ויצווה את בניו. אל תעשה ככה, אל תעשה ככה, מי לנו גדול מדוד מלך ישראל שציווה את בנו על שמעים בן גרה, כילל אותי כיללה נמרצת, כמו שאומרת הגמרא, קופי עמוד א' מסכת שבת, נמרצת ראשי תיבות נועף מואב ירוצח צורת אויבה. אז אם אתם רואים את זה, אז זה שאלה. שאלה, דוד המלך לפני שנפטר מקבל כוחות, אדם לפני שהוא נפטר תוסף רוחם, נותן, מצווה את בניו, ואז יגבעון ואל אפרם ישובון. הסיטרא אחרא, אותו מהלך.
נחלט, לאט לאט נגמרת, נגמרת. הניצוצות של הקדושה שמחיים אותה נגמרים, נגמרים, מתבררים, עולים. רבנו הארי בירר 200 קילו. בא רבנו יוסף קארו, עוד 200 קילו. טק, טק, טק. הרגו את הקליפה. עכשיו הקליפה עומדת למות. לפני שהיא עומדת למות, מקבל את הכוח האחרון שלה. ולכן אתם רואים איזה כפירה חוגגת. אתם רואים מה הולך, רוצים לעשות מהפכה חילונית. ימחק, אומר משה רבנו לפני שנפטר. הנה הפטירה שלו. ימחק משה ואלף כמוהו, ולא תמחק עוד אחת שבתורה. רוצים למחוק את התורה? אתה הולך, אני הולך לדרשות ברחבי הארץ, מקום לקנות שתייה כשר, אין כבר מקומות כשרים. לאן הגענו, מדינת היהודים? לאן הגענו? עד שאתה מוצא מקום שלא מוכרים שם קשקושים, אומר לך, אבל אנחנו פתוחים בשבת. אין תעודת כשרות, אבל זה פתוח בשבת. להתיר את השרץ, כלאיים כאלה. מה תעשה? איזה דור? איזה דור? אם אדם רוצה להיות דבק בהקדוש ברוך הוא בדור האחרון, זה 10 אצבעות. ולכן אתה רואה שהסיטרה אחרא מחוגגת ושר מירה משתולל. ולמה? שבדור האחרון תרם הכיליון של הקליפה שמרגישה כי קלטה אליו הרעה. סופי תיבות כ-ו כ-י. הקדוש ברוך הוא שהוא רחמים יתהפך על הקליפה לדין ויברר את הדין שלה, כמו שכותב הזוהר בשלח. הזוהר אומר עתיד הקדוש ברוך הוא לשחוט ועברתי בארץ מצרים ויקטי כל בכור, מלמד שעיקב ושחט את הסיטרה אחרא ועדיין השאיר בה קצת חיות, ועתיד הקדוש ברוך הוא לעשות את זה בקרוב הפסח הזה. אמן. שנאמר ואתה קודשה בריחו ושחט לרח המוות ששחט לשוחט ששחט לגדיה ששחט הערבים בטרזוזה. אמן. אז עכשיו אתה רואה שהקדוש ברוך הוא עתיד לשחוט את המחבלים, ערבים מחבלים, לא כולם, חס ושלום, שלא אחרי זה יבוא עליי באילות. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, שאתה רואה עד כמה חמור הדבר הזה, ביותר שאתה יודע, הקדוש ברוך הוא לשחוט גם את היצר הרע, השאיר ממנו קצת. יצר הרע של פעם, פי אלף קליפה יותר חזקה משל היום. כמו שאומר רב אשה למנשה, במנשה לרב אשה, בגמרא סנהדרין קב, אם היית בדור שלי, היית מרים שולי גלימתך ורץ לעבוד עבודה זרה. ובגמרא ביומה סמכתת, קלעו חכמים את היצר הרע, שימו את עיניו, במהלך הדורות, היצר הרע נחלש, נחלש, נחלש. אם היה לנו את היצר הרע שהיה לפני 2000 שנה, אנחנו אוי ואבוי לכולנו, רחת עלינו. אבל מה, הקדוש ברוך הוא השאיר את היצר הרע לדור האחרון, זהו, נגמר, זה עומד להיגמר. זהו, אוטוטו. נגמר. ואחרי, לפני הסוף, כמו בן אדם לפני הסוף מקבל כוח, תוסף רוחם יגבעון, ככה הקליפה עכשיו. לפני הסוף מקבלת את הכוח שלה לעשות ככל העולה על רוחה. כמו שהבאתי לכם שבוע שעבר דף למד בית מסכת שבת, האיזי רעיה חיגרי והאיזי רעתן, עבדרי חושבנה. העזים בורחות והרועה חיגר, כביכול הקדוש ברוך הוא לא עושה להם דין. תן להם לעשות ככל העולה על רוחם. והוא רעיה חיגרי, כאילו רועה חיגר. הבדרי יגיעו לגדר, חושבנה. רש"י כותב, יקר אותם במקל שלו. אתם חושבים שמישהו חי לנצח? אומרת הגמרא מסכת נידה למד, כי לי תשבע כל לשון זה יום הלידה, שאדם נשבע, הבא צדיק ואל תהיה רשע. תכרע כל ברך יום הפטירה, שכל ברך קורעת לקודשה בריחו כשהוא מת. מוציאים ממנו את הרוחניות, טק הוא קורע להקדוש ברוך הוא. אפילו כופר שבכופרים, תשבע כל השון יום הלידה. תכרע כל ברך יום הפטירה. כולם קוראים. אז למה עכשיו נותן להם לעשות ככל העולה על רוחם? כי יש משנה במסכת אבות, פרק ג' משנת ת' ז', הוא היה אומר, זה היה רבי עקיבא שם, הכל נתון בערבון ומצודה פרוסה על כל החיים, החנות פתוחה, העולם הזה כמו חנות פתוחה, החנווני עומד בצד ומקיף, והפנקס פתוח והיד כותבת, כל הרוצה ללוות תענוגים מהקליפה, תפדל יבוא וילווה, והגבאים אלו היסורים, מחזירים תדיר ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. גם אם הוא חושב, אבל מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? מה אתה עשית? נהנית מהקליפה. אתה לא זוכר? הוא זוכר. כי זוכר כל הנשכחות אתה.
לא גלגול זה, יש גלגולים אחרים. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שעכשיו אנחנו באמצע הסרט. יש הרבה לפני, יש גם אחרי. זה לא נגמר כאן, זה לא נגמר. מי שמביע אמונים ואהבה בהקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא זוכר אותו ולא שוכח. זוכר לאוהבי ולשומרי מצוותי עד אלף דור. אם יש מישהו בדור הזה חוזר בתשובה, זה בזכות סבא שלו לפני אלף שנה שעשה איזה מצווה של אהבת השם, שהשם נתן זכות לנצאצה שלו אחרי אלף שנה לחזור בתשובה. זה אוהבי ולשומרי מצוותי עד אלף דור. תראה איזה מעלה עצומה, מי שעושה מצוות הקדוש ברוך הוא לא שוכח. הכל הוא זוכר וכותב וחותם ומודד ושוקל ומונה וסופר. את הכל מצווה, כל מחשבה לעשות טוב, אומרת הגמרא ו' מסכת ברכות, סמך ג' מסכת שבת, מ' מסכת קידושין, חישב אדם לעשות מצווה ולא נאנס, אמר רב אשי, מעלים עליו כאילו עשה. שנאמרו לחושבי שמו, מה זה חושבי? עושים, מה תעשה, לכבוד הבית כנסת, התגדל שם שמיים, לא, הוא חושב, הוא רק חשב ונאנס ולא עשה, מעלים עליו כאילו עשה. נו, איזה מעלה זאתי, כמה כדאי להיות עבד השם, הזוהר צועק על זה מרא רבי שמעון, אם היה פה היה שואג. רבי שמעון, זוהר פרשת שמות, דף ה', אלמה לאהבו ידין בני נעשה, אם היו יודעים בני האדם רחמותה דרכים קודשה בריחו על ישראל, את הרחמים שהקדוש ברוך הוא מרחם על ישראל, היו שואגים אחריו כמו כפירים. כפירים זה הילדים של האריה, גורי האריה נקראים כפירים. היו שואגים אחריו אם היינו יודעים כמה הוא אוהב אותנו. כמה הוא מחכה לנו שנתבודד אליו, שנדבר אליו. הראיני את מראיך בבתי כנסיות, השמעיני את קולך בתפילה והתבודדות, כי מראיך נווה. זכרתי לך חסד נעורייך, ירמיה בית בית. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. יש גם במיניאטורי ויש באומה. האומה, זכרתי לך שאת יצאת ממצרים ושמרת לי אמונים והלכת אחריי במדבר בארץ לא זרועה 40 שנה, אני זוכר לכם את זה. את אותו מהלך יש להקדוש ברוך הוא עם כל אדם ואדם כאן. אדם שהחיים שלו קשים והוא סובל ומוכין דקטנות והוא הולך עכשיו בארץ לא זרועה כי החיים קשים לא מחייכים אליו, הוא במוכין דקטנות, כשהוא הקדוש ברוך הוא ירים אותו למוכין דגדלות, זה יזכור לו את זה שהוא הלך איתו כשהוא היה בארץ לא זרועה. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, אם בעולם הזה, אם בעולם הבא, אם בגלגול הבא, כלום לא נשכח, כלום לא נאבד. אם אתה מראה מסירות נפש לקודשא בריך הוא ולתורה, באהבת השם, ביראת השם, בייחוד השם, בדבקות בהשם, הוא יזכור את הכל וכלום לא נעלם ממנו. זכרתי לך חסד נעורייך בארץ לא זרועה. לא שהיית מיליונר והגעת לפה, אז מה אם הגעת לפה בחמש בבוקר? ואתה מיליונר ואין צרות ואין בעיות וכולם בריאים ואתה כל היום לומד, יפה, טוב מאוד. אבל כשאתה בצמצומים, כשאתה בקשיים, במוחין דקטנות, ובכל זאת אתה עבד השם, על זה אומר קודשא בריך הוא, זכרתי לך בארץ לא זרועה. שכשהיית בארץ לא זרועה, שהיית במוחין דקטנות, אני זוכר לכם את הנאורים האלה, את זה הקדוש ברוך הוא טוב אחד בצער, מאלף שבלו בצער. שאדם בצער ועובד את השם, זה מסירות נפש. כמו אברהם עליו השלום, כך נהיית בנך את יחידך אשר אהבת. ואה? מה אני אעשה? לא, עלה ולעולה, לא שואל כלום. וישכם אברהם בבוקר, אמר להרוג את הבן, הרוג את הבן. ואברהם אומני, אברהם דמות כל כך אומנית, פתח את הבית שלו מארבע רוחות השמיים, דף יוד סוטה, עלתה אשל בבאר שבע, אכילה שינה לנה, הים הולך, לא הורג נמלים, דמות אומנית, דמות שכואב לה את הכאב של השני. ערבים נתן להם לאכול שלוש לשונות בחרדל כחום היום. ערבים היה נותן להם לאכול. ובכל זאת, נמלה בבית שלו אברהם לא היה יכול להרוג. היה תופס את הנמלה ככה, מוציא אותה לבחוץ. ג'וקים! לא היה הורג אותם אברהם אבינו. שרה לא הייתה קופצת. אימאלה, אימאלה. יש כאלה את הקופצות. לא היה משה? לא היה ג'וקים. היה ג'וקים, היה ג'וקים מאז בריאת העולם, מאיפה הם נוצרו? מאיפה נוצרו? איי, איי, איי. איי, איי, איי. תחזיק יד למשה, אתם שתיכם זוג, תחזיקו יד. אז, יש לך כבר בן זוג, השם ירחם עליך. השם ירחם עליך. לא סתם פתחת בתל אביב.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אל תדאג, משה, אנחנו אוהבים אותך. בכל מקרה, מה שיצא ביחד, אל תדאג. כל מה שתבחר, בחירות שלך, אנחנו נלך איתך, אל תדאג. נכון, אנחנו אוהבים את משה? We love you, משה. זהו, זכית. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, אתה רואה איזה אומניות הייתה לו, וכשהקדוש ברוך הוא אומר לו, תרצח את הבן שלך, הולך רוצח את הבן שלו. כאן נבחן בן אדם. כאן נבחן בן אדם שעושה הפך הטבע שלו. קשה לו לקום בבוקר, קם, קורע את עצמו מהמיטה, לעשות תיקון חצות, לבכות על חורבן בית המקדש, היום הלכתי בעיר, על הרצפה, ערבי משתחווה, על הרצפה. למה אתה לא יושב על הרצפה בתיקון חצות? בבית שלך בארבע קירות. הוא היה מוכן לקדש את העם הוואקבר שלו, ואתה לא יכול לשבת על הרצפה בתיקון חצות? מה, הוא יותר ממך בפרסיה בצוערי היום יעשה דבר כזה? ממנו נלמד מוסר. ממנו, מהקליפה נלמד מוסר. שב על הרצפה ותבכה, אף אחד לא אמר לך אפילו פישוט ידיים ורגליים. שים משהו תחת הקרקע, שלא יהיה אבן מסקית, שב עליה ותבכה על ירושלים כל פעם. תראה מסירות נפש, תראה דבקות, תראה אהבה, תראה רצון להידבק בעליונים. אם לא יהיה רצון מלמטה, לא יהיה רצון מלמעלה. שאין העליון מתעורר, אלא אם כן התחתון קדם לו. שכל טיפה שיורדת מלמעלה, טיפתיים עולות קודם כל מלמטה. ככה זה עובד. ככה זה עובד. ומי שרוצה להנחיל לילדים שלו דרך בריאה בעבודת השם, דרך של אהבת השם, הוא חייב להיות כזה. אפילו תעשה את עצמך. למה הילד צריך לראות אותך מברך ברכת המזון בעל פה? למה? למה? בשביל מה ברכת המזון? יש ספר, תפתח את הספר, תקרא. למה הילד צריך לראות אותך גומר תפילת העמידה אחרי שתי דקות? בכלל זה שאלה עליך, איך אתה גומר אחרי שתי דקות תפילת העמידה, שזה מציאות של מצב של דבקות, של נשוקים, של אהבה, של רצון להידבק בהקדוש ברוך הוא. איך אתה גומר את זה בשתי דקות? יש את האלה שאתה מתחיל את העמידה, לא הספקת להגיד, השם שפתי תפתח, הם כבר צועקים לך, יעלה ויבוא. איך הגעת ליעלה ויבוא? חביבי, לאן אתה הולך? יש כאלה את אלה, בלי שום כלום, בלי שום הבנה של הטקסט, של המילים, בלי כלום, הכל ריק, מכני. איך אתה תהיה דבוק בקודשא בריך ובתורתו? איך? כמה זה חמור, אנשים צריכים לעשות לעצמם בדק בית. הבן שלך הבאת אותו לבית כנסת, חזק וברוך. למה הוא צריך לראות את אבא גומר על יעלה וגומר עושה שלום במרומיו אחרי שתי דקות? אין לך מה להגיד, אל תעשה עושה שלום במרומיו. תתפלל להקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תיקח לי, תביא לי, תתן לי, אני רוצה להיות עבד שלך. אתה לא רוצה להתפלל, אתה לא יודע להתפלל, תקרא אשרי יושבי ביתך. אשרי יושבי ביתך, עוד ילולוך הסלע, בלחש. והילד יגיד, תראה את אבא שלי איך מתפלל, ככה צריך להתפלל. תעשה את עצמך שהילד ילמד. אם אתה מתפלל חמש דקות, בארזים נפלה שלהבת, מה יגידו האזובי קיר? איך הילד שלך ילך אחריך על אביך ויגד לך שכניך ויאמרו לך? אם הוא לא יראה דמות של חיקוי, אם הוא לא יראה דמות של הערצה, שהוא רוצה ללכת ולהתחקות אחריה. כמה זה חשוב שהבן אדם, אפילו אתה לא כזה, תעמיד פנים שאתה כזה. אפילו אתה לא כזה, תראה לבן שלך לפחות שיראה שאתה כאילו כזה. ככה ילדים גדלים. אתם יודעים איזה סיפורים? חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. יזכור את אבא שלו שאיך הוא מתפלל, יזכור את אבא שלו איך הוא מברך, יזכור את אבא שלו, אבא שלי מעולם לא אמר אשר יצר בעל פה. ומי לא יודע בעל פה? כולם יודעים, מעולם לא אמר אשר יצר בעל פה. ראה את הטקסט, קרא את זה מהטקסט, מהכיתוב. יש בזה כוונה. יש כאלה אשר יצר תפילת הדרך. שלא נדבר על עלינו לשבח תפילת הדרך. כמה היא חשובה, תיקן אותה יהושע בינון, ואחר כך תיקן אותה עוד הפעם, רבן יוחנן בן זכאי. כמה עלינו לשבח, אז יש לה מעלות של מבטלת את הפורענות. למה אתה עושה אותה תפילת הדרך? קח את הסידור מתחילת התפילה, עד סוף התפילה, עיניים בתוך הסידור. אני ראיתי את הרב יעקב קצין, עליו השלום, היה רבה של הקהילה הצורית חלבית בברוקלין, ניו יורק. אתם יודעים שהוא היה מתפלל עד גיל מבוגר, אני ראיתי אותו כבר היה בן 90, היה יושב מתחילת התפילה, עד סוף התפילה, העיניים שלו בתוך הסידור. מעולם לא הרים את העיניים, זה פלא, זה, אתה מרים את, אתה לא מפסיק להסתכל על איזה תמיעה רבתית. כל הזמן עיניים שלו בתוך הסידור, מתחילת הסידור לשם ייחוד דיני, אנחנו באים מתפלל שחרית, עד ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, לא הרים את העיניים פעם אחת מהסידור.
איזה עבודה, איזה עבודה זה לא להרים את העיניים, לראות מה קורה, לראות מי בא, לתמרן, להיות שוטר, ללכת, לשתות, לגנוע, מה זה? שום דבר, כולו קודש להשם. כמה אדם צריך לעבוד על עצמו, שלא ישתה בעצמו שהוא דתי, שאוי ואבוי לו עם רבן יוחנן בן זכאי כ"ח עמוד ב' מסכת ברכות, לפני שנפטר התחיל לבכות שהוא לא יודע באיזה דרך מוליכים אותו, מה אנחנו נגיד אחריו, עזובים אשר בקיר, מה נענה אחריו? כמה אנחנו צריכים לעבוד על עבודת השם שלנו, ומחנכים את הילדים, תהיה גדול בתורה, תהיה גדול בתורה, תהיה גדול בתורה. למה לא תחנך אותו תהיה עבד השם? למה לא תחנך אותו תתפלל, תתגעגע להקדוש ברוך הוא, תיתן לו נשיקה? תהיה גדול בתורה. ומלעיתים אותם בשאיפות שהם לא מסוגלים לעמוד בהם כרגע. ואז הילד קורס. כל שכן הם מתחילים לעשות השוואות, תראה את אח שלך, תראה את החבר שלך, תראה את הזה. בכלל הילד קורס, גם שונא את אח שלו, שם מדנים בין האחים. צריך ללמוד איך להיות אבא, צריך הרבה סייעתא דשמיא. כתבתי על זה תשובה גם בשו"ת שלי בחלק ג', שם התשובה מפורטת בעניין כל מיני ילדים כאלה שיצאו מהדרך, השם ישמור ויציל. אז כל מיני עצות טובות והכוונות להורים, כדאי לקרוא את זה. בכל מקרה רבותיי, כותב הרב יהודה מינץ מלפני 500 שנה שמותר להתחפש לנשים. ככה הוא כותב בשו"ת שלו. האמת שהדברים מאוד תמוהים, כי הוא לא מביא את ספר היראים. ספר היראים רבי אליעזר ממיץ היה הרבה לפניו, הוא היה מהראשונים בכלל. והוא כותב, רבי אליעזר ממיץ שחי בצרפת עוד במאה ה-12, זאת אומרת הוא מרבותינו הראשונים, מבעלי התוספות עוד, והוא היה מגדלי תלמידי רבנו תם, והוא כותב שבמצווה ש"פ-א, אפילו דרך הרי, אפילו דרך צחוק, פורים, שמחת חתן וקלה, בשום אופן אין היתר לגבר ללבוש שמלת אישה. ככה הוא כתב, שלא חילק הכתוב בין ערי לבין קבע, ולכן לפי שראיתי בני האדם שלובשים על בושי נשים דרך ערי וצחוק, כתבתי ככה שידעו שזה לאו דאורייתא. אז ממילא יש כאן איסור לכתור, איסור להתלבש כמו נשים. מה שמעניין, רבנו יואל סירקיש עליו השלום, היה רבה של פראג, היה גאון גדול, יליד פולין, מגדולי פוסקי האשכנזים אחרי הרמה, והוא היה חתנו של רבי דוד סגל בעל הטור, והוא פעם הטור בעל הטז, והטז, רבי דוד סגל בעל הטז, הוא פעם טבע את השבר שלו, את חמיב. חמיב אמר לו, בוא נעשה, אתה רוצה להתחתן עם הבת שלי? תלמיד חכם, אומרת הגמרא פסחים דף מ"ט, לעולם יישא אדם בת תלמיד חכם. תמיד תחפש שהשוור שלך יהיה תלמיד חכם. זה זכות גדולה, זה מעלה, חכם עובדיה, שוור שלו רבי אברהם פטל. יש לי ספר עד היום בבית של רבי אברהם פטל ויומר אברהם. ושם הרב עובדיה כותב כמה חידושים בפשט ועל פרשיות השבוע לחמיב. זכר רבי עובדיה לקח לו בת תלמיד חכם, אדם שזוכה שהחמיב יהיה תלמיד חכם, שהחתן שלו יהיה תלמיד חכם, זה זכות עצומה. היום אני לא יודע כבר כמה רוצים את זה, ממה התפרנסו, לא התפרנסו, כל השאלות האלה של דור הפלגה. במקום שאדם ייתן כל עונו וכספו ומרצו שיזכה לחתן תלמיד חכם. דף חב ג' מסכת שבת, אמר רב עונה, מנדדחיל רבנן, אבא לך דבני רבנן, מוקיר רבנן, אבא לך דבני רבנן. תכבד חכמים, תזכה לחתן תלמיד חכם, וכל מה שהוא לומד הולך על הקופה שלך. לא היית רוצה? בנים, מה תעשה? לך תדע אם הבן יצא, לא יצא, מה יצא? נו, רב חסדה אומר בבא בתרא קופצא מחדלת, שהוא מעדיף יבואו לא רק בנות ולא בנים. רש"י ותוספות טמאים, מה בנות ולא בנים? והלו הגמרא אומרת בבא בתרא ט"ז עמוד ב' פ"ב קידושין, הגמרא אומרת שם אשריו מי שבניו בנות, אוי לו מי שבניו בנים. מסכן מי שיש לו, הפוך, אשריו מי שבניו בנים, אוי לו מי שבניו בנות. קודם כל המאמר לא ברור, מה זה אוי לו מי שבניו בנות? היה צריך להגיד מי שבנותיו בנות. מה זה בניו בנות? עד יש היום כאלה, יש להם פה חישוקים, גברים, חישוקי חמד, ברוך השם, יש כאלה, אז רואים את זה. יש גם כאלה, מה שמשה הזכיר לפני, נכון משה? האלה, בניו בנות, ויש דבר אחר, תיאב לי בנים תכרין דעבדין ראותך, ויקל זוהר ויקל רשבב, שצריך אדם להתפלל לבנים סחרים, בנים שהתנהגו כמו סחרים, צריך לקום וקם, להוריד את הראש, מוריד את הראש, להתפלל, מתפלל.
ללמוד, לומד, ולא מקטר ומיילל כמו נקבה. לא בא לי, אין לי כוח, לא רוצה, לא בא לי. אשרב שבניו בנים, מתנהג כמו גבר, שלושה מידות באומה זאת, עין תק מסכת יבמות, ראשי תיבות גבר. ג' מה? גמילות חסדים, ב' ביישנים, רש רחמנים. תנאי כמו גבר. רבי דוד סגל זכה, היה השוור שלו, הרב בית חדש, רבי יואל סירקיש. רבי עתז. הבח ביורד יעס עם אלקוף פי ב', כותב שיש הרבה אנשים שדרכם לשמוח, ואדם ששמח במסיבת חנוכה, ולקח, ותוך כדי השמחה, שתה, גר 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 גר, איזה מקור? מגילה זין עמוד ב', אמר רבא חייב איניש לביסומי בפור יד, אלו ידע בן ארור אמן לברוך מרדכי, צריך, מה? מה? חנוכה או פורים? בפורים, אמרתי חנוכה? אתה כבר עשית לי בלבולים שלך, אתה. אתה השם. חייב אדם בפורים, זין עמוד ב' מסכת מגילה, להשתכר, עד אלו ידע, בן מה? בן ארור אמן לברוך מרדכי, לשתות, תשתה. תרים כוסיות, לפי הקבלה, רבנו ארי שער רוח הקודש, לא, שער הכוונות, דף קופתת, כותב שמה שצריך עד רבה לשתות עד שמשתכר, סימן תף רש צדיקי, בפשט שולחן ארוך אורחיים, גם כן, ישתה עד שישתכר, כך מוכח מהריטב"א, רבנו יום טוב אברהם על סביליה, היה בסביליה שבספרד, זין עמוד ב' מסכת מגילה, הוא מביא את פשט המאמר, ככה משמע מהראש, דפי הראש, דף ג', שמה משמע צריך להשתכר עד הסוף, תשתה! תשתה לרוויה עד שישתכר, חייב איניש לביסומי בפורי עד אלו ידע בן ארור אמן לברוך מרדכי. שתה, וגם בבוקר הגמרא אומרת, קם רבה שחטה לרבי זעירה. שחט אותו, שחטה. אז אף אחד לא הבין, אבל הוא עשה מצווה, שומר מצווה לא ידע דברה. איך שחט אותו? אז הבן איש חי כותב, לימד אותו סודות התורה, נעמד אותו סודות התורה עד שהתפגרה נפשו ויצאה כמו שראינו על שלושת החברים בסוף העדרה רבה שמתו שלושה חברים מהקדושה שלהם כמו שכותב אור החיים על, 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 על נדב ואביהו ובקורבם אל השם, בקורבם אש זרה שהתקרבו להקדוש ברוך הוא בייחודים בדבקות באהבה שמתו במקום מאהבתם למקום ככה הוא כותב אז ככה בן איש חי מפרש הרבי אברהם בן הרמב״ם כותב שפצע אותו פציעה חמורה וקרא לזה שחטה יש מי שכתב שחטה, היינו הכוונה שחטה, שחט אותו, לרקדו, רקדו, אני לא חושב שזה מה שהיה שם, אולי היה משהו אחר, אבל רקדו, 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 אוף, אני שחוט, היינו שחטה, קום, תקום, אוף, אני שחוט, על זה שחטה. הייתי פעם בתל אביב, אמר לי איזה אחד, סליחה, מכילה, הרב, כל הרבנים לא הבינו מה שכתוב. אמרתי לו, למה? כתוב שחטה. הוא אומר לי, שחטה נתן לו שחטה. זה שחטה, והוא לא היה רגיל בחומר, והתפוצץ לו שם הבריד. זה שחטה. כל אחד לפי מבט עולמו, מפרש. אבל אם אדם תוך כדי עדי האלכוהול שעלו לו לראש, באמת השתכר עד הסוף, לקח בקבוק, שבר את האוטו של חבר שלו, וגם מצית אותו, זרק ועוד שמח. עשה כפיים והיה מבסוט. האם חייב לשלם לו או לא? כן או לא? מה אתם אומרים? אז כותב הבית חדש שלא חייב לשלם לו כלום. רגע, אבל לא סיימתי, מה? ילדים מפריעים, שיהיו בריאים. מה? אז בוא תשמע, מה? אני סיימתי, בוא תשמע. לא חייב. ולמה? כי הוא עשה מצווה של חז"ל. חז"ל אמרו לו להשתכר, הוא השתכר. מה אתם רוצים ממנו? אדם שרץ בערב שבת, בבא קמא ל"ב, והנר, או בחנוכה, והנר של חנוכה פגע ונפל, אז הנר של חנוכה נפל, ובגלל הגמל שלך, או בגלל הריצה שלו, או מה שלא יהיה, הוא פטור. למה? אני השם, נרות חנוכה, חז"ל אמרו בפתח, אני השם שזה נפל ושרף או לא יודע מה, אני עשיתי מה שחז"ל אמרו, איך אפשר להאשים אותי? אמרו לי להשתכר, השתכרתי. כותב הבית חדש, גיטין למ... רגע, גיטין למדבב, חז"ל אומרים, אפקר בדין אפקר, ולחז"ל יש כוח להפקיר את המכונית שלך על ידי המצווה שהם חייבו אותו להשתכר. ככה הוא כותב, כמובן יש חולקים, מה חשבתם, אבל קודם כל מביאים את הדברים הדרמטיים.
איי, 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 איי. איפה המכונית שלך, משה? שאלה אם בן אדם עכשיו יעשה, ובלבד שלא יערים. יעני, שחק אותה שיקור, אמרו אפקר, אני לא חייב לו כלום. יאללה, על המכונית של משה, כולם. משה זה חיפושית כחולה, לא? משה אופניק, היה לו חיפושית כחולה. טוב, בכל מקרה, כך הוא כותב. אבל, ממשיך שם הבית חדש, אבל, מחילה, רצית לומר משהו חכם? כן. זה בידיים, החנותה של הפלאה, זה נעלב. למה? הוא רץ, אבל רץ. חזל אומרים רץ. רץ. לא, רץ בערב שבת לסידורים שלו, ולפלוני נפלה החנוכיה ושרפה מה ששרפה או מה שלא יהיה. אני עשיתי ריצה, יש לי מצווה לרוץ בערב שבת. אני שומע את החילוק שאתה אומר, אני שומע. בכל מקרה, מה שאומרים המפרשים, כותב הבית חדש, אבל להתיר גבר סמלת אישה, מלא להתיר את המכונית של פלוני, בגלל שאפקר בדין אפקר. אבל מי התיר לגבר ללבוש סמלת אישה? ברור שזה אסור. ולכן הוא כותב שאין כוח להתיר לשום בדין איסור דאורייטה, והלא הסמק כתב מפורש בשין פי בית, הספר היראים, שזה איסור דאורייטה, הייתה, ולכן מה שכתב רבי יהודה מינץ לפני 500 שנה בשוט שלו סימן תדבב שמותר ללבוש, זה לא מדוקדק, והוא לא ראה את הספר היראים, ואם היה רואה את ספר היראים ודאי היה חוזר בו, ולכן להלכה אסור לגבר ללבוש סמלת אישה. מישהו שאל אותי האם מותר להתחפש לנזיר ונזירה, כאילו נגמר כל התחפושות בעולם, הוא צריך להתחפש לנזיר ונזירה. הוא נזיר ואשתו נזירה. מה אתם אומרים? פשוט שלא. גם עזבו עכשיו את פורים. אובנתה דליבה, אמוציות אנושיות. איך הלב שלך נותן להתחפש לכופרי השם יתברך? למי ש... למה אני... עבודה זרה מכחישים פמליה של מעלה, לכן נקראים כשפים. מה לנו ולהם? איך אתה מתחפש? מעלה על הדעת בכלל, על השאלה אתה צריך כפרה. על השאלה. אתה שואל, על מה אתה שואל? על מישהו כופר בתורה ובמשה עבדו? אתה רוצה להידמות ולהתחקות אחריו? בעיני דברים תמויים, אפילו על השאלה אין לי כאן שום דבר, אין לי אפילו איך לבלוע את השאלה, לא בלעתי, דחפתי אותו באמת הבניין שבידי. מה? בכל מקרה רבותיי, רבותיי, אי אפשר את הסימפוזיון הזה היום, אתם לא נותנים לי להעביר שיעור, מה יהיה איתכם היום? פורים, יופי. אז מישהו שאל אותי האם מותר להתחפש לדמויות במקרא, משה רבנו או בר כוכבה או משה רבנו, זה קל לדעת, זקן מקל ושתי לוחות הברית, מה יש לפה לדעת? קל מאוד להבחין בו. נו, מי עוד יש לנו? שמשון הגיבור, פאה ארוכה, היה לו שיער ארוך, לא? האם מותר לגבר לשים פאה ארוכה של אישה? בשביל להגיד שהוא שמשון הגיבור. עוד שאלה. בכל מקרה, בשאלות ותשובות, אבל אני באמצע השיעור, לא, אני לא יכול, אני באמצע השיעור. אחרי השיעור, תבוא, אני אדבר איתך. סמי הקבאי. העיקר לשבור אייפונים, מה משה? לשבור אייפונים, ואתה יודע מי זה סמי הקבאי. השם ירחם עליך. איי, איי, איי. ראיתם מה זה העולם? זהו זה. סמי הקבאי. טוב, בכל מקרה רבותיי, טוב, לא הספקנו. שוט דבר שמואל סימן רש ממזיין כותב שאסור להתלבש כמו דמויות מקראיות. אני כתבתי בשוט שלי בחלק דלת סימן תתוו, או חלק ה', חלק ה', סימן תתוו, כתבתי שמה שמותר להתחפש לדמויות מקראיות, ועדיף שיתחפשו לדמויות המקראיות, ולא יתחפשו לכל מיני עובדי עבודה זרה, שחקני קולנוע, כל מיני דברים שאין להם שום דעת ושום ריח להתחפש אליהם, ועד רבה, התחכה אחרי הדמות הזאת. יש הרבה כאלה שמתחפשים לראשון לציון, ששמים את הזקן ואת הדמות, אבל לנהוג בכבוד בדמות הזאת.
לא להתחיל לחכות אותה ולזלזל בה, כמו שכותב היחבי דעת, עליו השלום חלק קייס סימנון, שיש כאלה ישיבות שבוחרים להם איזה רב, ועושים עליו דחקות וצוחקים עליו ומשפילים אותו בפורים כאילו זה מותר. היום ברוך השם, אני לא מכיר אף ישיבה שעושה את זה. ברוך השם, המנהג הזה חדל ונמוג ונפל לתאום הנשייה. אבל כנראה שבזמן הרב עובדיה, היה המנהג כזה לבחור איזה רב ולצחוק עליו ולעשות עליו דחקות. מי תראה את זה? תלמידי ישיבה עוד. תצלן האוזן משמוע, תלמידי ישיבה. אני מכיר בחור מהישיבה שהלך בפורים למשתה, לעולם לא חזר יותר לישיבה. זהו. עשה שטויות, השתקר, עשה עוד כל מיני שטויות והמבין יבין, וזהו, נשאר מחוץ לישיבה. על פורים אתה מאבד את העולם הבא שלך. מרן החידה כותב שמשתה פורים צריך להיות בכוס יין, חתיכת בשר, כופתת פסחים אין שמחה אלא בבשר ויין, ולומדים הלכות הפסח. זה משתי פורים, לומדים הלכות הפסח, והלא חזן אומרים הלכות הפסח מרובים, רק על ההגדה לבד 15 שלבים, כדי שוחת, כרפס יחץ, מגיד רחצה, מוציא מצה, מרוק, עורך, שולחן, עורך, צפון, ברך, הלל נרצה, וכל אחד ואחד המנהגים, והבדיעבד, ולכתחילה, איך תלמד את הכל? יש לך רק חודש אחד, בדף וב, מסכת פסחים, הגברה אומרת, משה, תיקן להם 30 יום קודם הפסח שילמדו. אז מה תעשה? לכן יושבים בפורים, לא צריך להשתקר עד כדי כך מי שלא רוצה. כן, ברוך השם, הנה פה, ברוך השם, יש לכם מ-12 וחצי שיעורים, זה מסתדר גם לפי הרשש, כי הרשש כותב סעודת בפורים בבוקר, כדי להשאיר את אהרת יסוד דאבד, זה נכנס בתוך פרצוף נוקבה דזה, כדי להשאיר את אהרת היסוד הזה, חייב לעשות מקרא מגילה, מתנות לאביונים, וסעודת פורים בבוקר, ממש בבוקר, מי שלא יכול, הוא לא מדבר על משלוח מנות שם, הוא מדבר על שלושת אלה, שצריך לעשות את זה בבוקר, ואז בבוקר, האק והביע הפרטי של הבן אדם מאיר הארת יסוד דאבא כל היום כולו. כמה זה חשוב לעשות את זה בבוקר. תעשו בבוקר, אחר כך תבואו פה מוסייף ב-12 וחצי מתחילים שיעורים, תשמעו את כל החכמים, את כל העניינים. זה עדיף, אדם ימלא את החיים שלו בתורה ויראת שמיים ולא בשתייה ואכילה. הגם שיש מצווה לא אמרו 10 שעות. תגמור את זה בשעה, את המשתה שלך, תבוא תלמד תורה, תאמין לי אחסן יותר טוב, יהיה לך עולם הזה ועולם הבא, חיים טובים, מאושרים, כל משאלות לבכם לטובה. מי שרוצה את הספרים שלנו רבותיי, שבוע הבא אין שיעור לא כאן ולא ביזדים, כיוון שזה פורים, אז נראה אתכם עוד שבועיים. מי שרוצה ספרים שלנו, דיסקים, USB, נמצא אצל אהרון בחוץ. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישורות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך חרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.